זה. לא הסכים לזה, אבל אמר שיש כאן זה, זה דברים שראויים לך למחשבה. אה? טוב. אנחנו נתחיל כאן את הנושא של גאולת ישראל לסדר. נתחיל כך. החורבן הראשון היה צריך להיות למעשה סיום של כל החורבן, של הקלקולים, אם היינו מתקנים. אנשי כנסת הגדולה הצליחו לבטל יצרי דברית הזורי, לא הצליחו לבטל יצרי דהרייס, כי זה צריך לעולם, אבל היה כבר תיקון, דברית הזורי תוקן. עכשיו, ככה, אילו היינו זוכים להבין את התפקיד שלנו, זה החמצה כמו שהחמיץ יחזקיה, הוא מלך יהודה. מלך יהודה היה צריך את המשיח, והוא לא הבין את המשמעות כרקע, אלא לא אמר שירה, כוונה שהבין את המשמעות רק כישוע מקומית, לא הבין שזה תהליך היסטורי. ככה גם כן היהודים בבבל חשבו שזה עוד פעם יגיע חורבנות וכדומה, ולמה להם את כל ההתמודדות הזאת. אבל אם היו עולים כולם לארץ, כנראה היה גאולה האחרונה. למה? כי הנביא אומר הבית האחרון. המילה בית האחרון יש לזה שני מובנים. בית האחרון זה סוף, בית האחרון זה מלשון אחרי. לכן אנחנו אומרים שזה לאו דווקא בית האחרון סופי, וכך הסברנו את הנביא, כי כמו שראינו, האות האחרון כתוב למשה רבינו היה האות האחרון, ובסוף היה אחר כך האות האחרון עם המים. האחרון זה מלשון אחר. אחרי, יש לזה שני מובנים. אז ככה נתחיל עם הסיפור. גאולת ישראל השלמה הייתה יכולה להיות כבר בבית שני. לכן הבית השני היה קרוי האחרון, מילת האחרון, כמו שהסברנו, מתפרשת בשני אופנים. א', סוף, שניים אחרי הראשון. כמו שנאמר ברכות פרק ראשון, ראויים היו ישראל שיעשו להם ניסים בביאה שנייה, כמו שהיו בביאה ראשונה, אלא שגרם אחת. לפי הכוזרי, ולמה שבגמרא באיום מדף תת עמוד בית, החטא היה שלא עלו כולם בבבל, לכן לא שרתה שכינה כראוי בגלל זה. כמובן בכוזרי, הכוזר אמנה אומר, כשהיו ניסים נוחיות, שלא כביזת מצרים, שלא חטאו בזה. ועזרא עשה שיגרשו את הנשים הנוחיות, ובבל לא היה מי שיעשה זאת. ולכן, לא הייתה גדולה שלמה. אנשי כנסת הגדולה הצליחו לבטל את יצרו בידי זורי ובידי אור. החלק של העם שכן עלה מבבל יצר את יהדות ארץ ישראל, שעיקר תפארתה של התורה שבעל פה היה בבית השני, כאמור בהיכלות רבי שמואל. המשנה שנערכה בארץ תסכם דברי התנאים שהיו בארץ מסמלת את זאת. אבל אחר הגלות השנייה, כשרומי הפכה לנוצריה, נהייתה בבל מקום תורה שני, ונוצר שם התלמוד הבבלי, ורוב הראשונים היו בני גלות בספרד, בבל, האסלאם. ובכל זאת, בגלות רומי התחברו פירושי רש"י ותוספות שהם נתפסים על ספסלי הדף, ועתה בירושלים נוספים פירושים רבים, וגם פירושים אלה בעיקר נעשים על ידי בני גלות רומי. כל זה ממחיש לנו את סדר מעבר התורה לדורותיה. ארץ ישראל, בבל, רומי וירושלים. וכשבני ארץ ישראל גם נכשלו בחטאים, עיקר שנאת חינם, שהוא פירוד נוסף בתוך העם, גלו על ידי רומי. והנה, היו שני שלבים לתיקון החטאים. א', עליית מגורשי ספרד לצפת, שהיא בגימטריה תקה, 570, שהיא המילה הראשונה בתפילה תקה בשופר גדול לחירותינו, כדברי אריזל. ושם חידשו את השמיכה, אך כיוון שלא הייתה גאולה אמיתית, היא לא המשיכה לדורות הבאים. אך יחד עם זאת, נוסד שם הבסיס לגאולה, והוא השולחן ערוך בתורת הקבלה של אריזל. ובשניהם יש חיבור בשני העדות, הספרדים גולי בבל והאשכנזים גולי רומי. השולחן ערוך ריבור של מרן מגולי ספרד, ונסעו עליו הגאות רב מוסי אישוריס האשכנזים. וכן אריזל היה בן לאביו האשכנזי ממשפחת דוריה, ולהם הספרדיה ממשפחת פרנסיס. כי זה צריך להיות התיקון של הגלות שהמחיצות בין העדות יוסרו לחלוטין ככתוב יחזקאל מדבר. וכמו ביציאת מצרים, שרק חלק מן העם יצאו, ככתוב חמושים עלו בני ישראל, חמושים היינו חמישית. גם כך היה בבית שני שרק חלק קטן חזר. ואומנם, היתר לא מתו, אך חסרו חלק מגולת העתיד. הגמרא והגאונים הראשונים עד שולחן ערוך, ובעיקר יהודים שהיו תחת גלות ישמעאל, אסלאם, האחרונים נושאי כלי השולחן ערוך וגדולי הדורות האחרונים הם בני גלות עיסא ונצרות. הם גומרים את התיקון, חסידות, תנועת המוסר, בית יעקב, הישיבות, יסוד מדינת ישראל. בסידור התפילה של עדות המזרח אין כל הקטע בברכת קריאת שמע של שחרית צור ישראל גמור בעזרת ישראל, עובדי כנונך יהודה וישראל. וזה כי את סוף התיקון הם לא שייכים לו, אלא יהודי הארץ שגלו לרומי עשו זאת כי הם עלו לארץ בבית השני. כנראה שלכן במגילת העצמאות אין חתימה של שום מנהיג מעדות המזרח. המילה צור ישראל הוא סימן הגאולה של צדיק צדיק במנצפח, שם האותיות הכפולות באלף בית הם סימני הגאולה בתקופות השונות, וצדיק צדיק זה גאולת העתיד.
כאמור בסידור אוצר התפילות, והיא מופיעה במגילת עצמאות וגם בנאום ראש הממשלה לפני שחרור ירושלים במלחמת ששת הימים ובפקודת היום של אותו מלחמה. ובארץ הספרדים מרגישים קיפוח ומשתדלים ללמוד במוסדות אשכנזיים. גם כמעט לא תמצא רם ספרדי או מורה ספרדיה במוסד אשכנזי, ולהפך מצוי הרבה. כי בארץ יהודי רומי הם שאלו בזמן עזרה ולא יהודי בבל. הנה בחוץ הארץ, כמו אמריקה וצרפת ושאר מדינות המערב, לא מרגישים הבדל בין העדות, כי שם התרבות היא אחידה הדומה למנהג האשכנז. ולכן ייתכן שהפילוג החמור שקורה במפלגת ש"ס עשוי לבטל את המחיצות שבין העדות, כיוון שלא מפלגה את הנהגת של הרב עובדיה שהקים את יהדות ספרד שתדמה לאשכנז בגדלות תורנית וקיום המצוות. אך יחד עם זאת הוא אמר לייחד את הבית יוסף בניגוד לבן ישראל שסמל גם על פוסקים אשכנזים. מרם שחזק את היהדות בקרב יהודי ספרד, בכך סלל את הדרך דווקא לאיחוד, כי השוני בין היהדות התמעט מאוד. ומותו ששיבר את ש"ס, זה כנראה רמז נרמז בששת ימים בראשית, ממה שחז"ל מסרו לנו שהלבנה שבתחילת עירה כמו השמש התלוננה עם שני מלכים שלושים וכד אחד, וסיסמת ש"ס היא אזהרת עטרה לישנה עטרה היא כתר, וגימת ראשי אלי ישע הוא 361, והמילה השני הוא 360, גם ש"ס הקים מפלגה בשם יחד. ושני המילים שני מלכים יוצרות גימטריה 500 השווה לגימטריה של המילים אריה דרך 500. המילה עטרה היא בגימטריה 284 כמילה לגימטריה של המילה דרי. המילה ליושנה דומה לגימטריה של המילים בלי ש"ס. וכנראה שבבחירות של שנת תשנ"ה מאוד ייחלשו, כי הגימטריה 500 שהיא גם הגימטריה של אריה דרי היא גם אפס ש"ס או סוף ש"ס. וזה יביא אותם להזדקק יותר לגדולי הדור האשכנזים, בכך ייווצר האיחוד. לסיכום, כמו שביציאת מצרים יצרו את העם היהודי אלה שיצאו ממצרים ללא צידה, והקדוש ברוך הוא זוכר להם חסד זה לכתך אחריי במדבר בארץ גזורה, אלה שלא רצו לצאת נעלמו לחלוטין, שמתו בשלושת ימי החושך. כך קרה בגלות בבל, שגולת עדת ושלם על ידי אלה שיצאו מגלות בבל לבנות את הבית השני ועלו לארץ למרות הקשיים שהיו שם. לעומת הנשארים בגלות בבל שהייתה שם אוטונומיה ורוב הזמן היו במנוחה. הגאולה תהיה כאשר תיווסרנו המחיצות בין שתי הגלויות, כמו שכתב יחזקאל, ששתי המקלות, שתי העצים, יותר נכון, לא, שתי העצים של יהודה ושל אפרים יהיו לאחד, ואז יעלו מן הארץ ומלך אחד יהיה להם, אלוהים יחזקאל שנורות. הציבור הכללי, בו יותר כבר מחוברים העדות, לעומת אצל החרדים, שיש להם שתי מפלגות הדתיות, זה מורה על עיכוב הגאולה, כי העיקר בעם ישראל לא גרעין התורני שאותו מייצגים החרדים, ואצלם עדיין אין להם גאולה. השכינת בגלות האדם מבחינה רוחנית, שחלק גדול מנעם עדיין אין מקיים תוצאות כפי שחייבים. ט"ו באב הוא יום טוב מיוחד שלא היה כמותו לעם ישראל, וזאת מכיוון שהשבטים מותרו לבוא זה בזה ביום ההוא. יום זה גם תיקון לחורבן הבית שהיה בתשעה באב בגלל שנאת חינם, ויום בו המרגלים, וט"ו בו פסקו המרגלים למות, ובנות ישראל ביום זה היו מחוללות בכרמים רק בבגדים שונים שלו, ויש את מי שאין לו, והיה זה סמל לאחדות העם, וכן ביתה שרבה בט"ו באב ביום זה ניתנה לגבורה. ראויים לתשומת לב העובדות האלו. השירים החסידים בימינו בעיקר אשכנזים, הלבוש אשכנזי, שיטות הלימוד האשכנזי וספר לבנות הם בדמות בית יעקב. גם מקומות הגלות, ישיבות וחצרות האדמו"רים התבססו בארץ רק של בני גלות רומי. אף שנאמר באופן כללי עתידים בתי כנסת ובתי מדרשו של הגולה לקבל, כי כאמור בני גלות רומי הם שהיו מוסרי הנפש יותר מבני גלות בבל ביציאת בבל, לכן התפקיד האחרון מוטל עליהם. גם זו הוכחה לדברינו, הנוסח של על הניסים. של יהודי ספרד אין שם הודיה למלחמות, כמו בנוסח אשכנז, רק נחמות. ואף נס חנוכה, בתלמוד בבלי קשור רק לנס השם ולא למלחמות, שלא כמו נוסח על הניסים בימי מתתיהו, שכנראה חובר בארץ, מוזכר בו רק נס המלחמה ולא נס השם. מעשה שטן קורה בזמן האחרון גם ביהדות האשכנזית החרדית, שקיימת מחלוקת בין בני ברק וירושלים. בני ברק ורוב הציבור בהנהגת הרב שטיין בירושלים והרב שמואל אוירבך שיסד מפלגת עץ, שנאמר בגמרא ובמות שנחלקו בית המדרש שנקרא ספר תורה, רמז לקרע בעולם התורה שהדבר גרם החמצה. אמרו על כך שבגלל זה בסוף יהיה מקום בית עבודה זרה, וכך היה לבסוף. והנה בכתוב נאמר ותראו את שקוצים גדולי עץ ובן שתיים, והייתי שאולי רמז לרב שטיין, רמז לעיכוב הגאולה בגלל המחלוקת, אבל דווקא זה כנראה בא לפורר גם את המפלגה האשכנזית וגם את המפלגה הספרדית, כדי שיהיו מוכרחים להתאחד ביחד. כך ייווצר עם ארץ השם האיחוד המקווה. השנה היא סימן של ויגש, ראינו עם יום ואביב בגימל שבט, אז יש שלג גדול בקור, במלחמת המפרץ היה ויגש סימן למלחמה, שבאותו יום נפלה סקדים הראשונים בארץ. המילה ויגש מרמז על מלחמה, כן, ופרש.
וזאת אולי כתוב בשנה התשעה יחול בשבת. למה? כי ויגש תמיד זה שנה מיוחדת, כי זה תשעה באב, שבתו שנה חל בשבת, ויש לנו כלל שאם תשעה באב חל בשבת, הוא נדחה וגאולת ישראל יכולה לבוא יותר מהר. לכן עכשיו זה, כמו שרבי עצר גאולת ישראל, זה לכן אני חושב אולי התפוררות המחלוקת בתוך אשכנזים, המחלוקת בתוך הסורים מהדק, להבין שרק אחדות יכולה לתקן, וזה מה שאולי הקדוש ברוך הוא מכין את הקרקע לגאולה שלמה לעתיד לבוא.